Ces dernières semaines, la scène médiatique israélienne est tournée vers la ville de Hebron, où les enjeux sécuritaires et politiques sont sans précédent. Une habitation attire particulièrement l'attention. Certains l'appellent la maison de la discorde, alors que d'autres l'appellent la maison de la paix. Entre ces deux versions, l'avenir de cette habitation se joue. Cette maison de 4 étages est située sur un axe stratégique entre la localité de Kiryat Arba et le caveau des Patriarches. Elle se trouve également à proximité de l'endroit où le colonel Dror Weinberg a été tué avec 11 autres membres des forces de sécurité en 2002 par des terroristes palestiniens. InfoLive TV, en collaboration avec le Petit Hebdo, est l'un des seuls médias à avoir reçu la permission des habitants d'entrer dans leur immeuble. Le rabbin Sharbaf nous fait visiter cette impressionnante bâtisse à la veille du Shabbat Hebron, lors duquel des milliers d'Israéliens ont l'habitude de se rendre chaque année au caveau des Patriarches. כאן זה אגף אחד של משפחות, פה אני גר, פה יש עוד משפחה בדלת הזאת פה. איפה אתה גר? אפשר להיכנס? כן, כן, אפשר להיכנס. זה חדר אחד שאנחנו גרים פה, זה הבן שלי שמתגייס ביום ראשון. נעים מאוד. אוקיי. קוראים שבת חיי שרה, אז הכל בלגן קצת, אבל... מאיפה אתם? אנחנו חברים, ברוכים הבאים. La problématique de ce bâtiment concerne l'identité des réels propriétaires. En effet, les Palestiniens affirment avoir été spoliés de leurs biens par les habitants juifs de la région. Cependant, ces derniers déclarent avoir acquis cette maison de façon légale. En attendant d'éclaircir le problème, la Haute Cour de justice a ordonné l'évacuation des résidents juifs de cet immeuble. Le Rav Sharbaf nous explique ses positions et les intentions des habitants en cas d'une éventuelle évacuation forcée. בגלל שמדינת ישראל רוצה להוציא אותנו מהבית הזה. הבית הזה נקנה בכסף מלא. זה המקום היחיד בעולם שיהודי לא יכול לקנות בית. הרי במדינות הכי קשות, במדינות אויב, באיראן ובסוריה ובכל מקום, אם אני אלך לקנות בית, ייתנו לי את הבית הזה, כי קניתי אותו. אז איך זה יכול להיות שכאן בארץ ישראל, זה המקום היחיד של יהודי לא יכול לקנות בית? אז יש התרגשות גדולה. מה תעשה מחר כשאם הצבא מגיע והם רוצים לפנות אתכם? אנחנו נאחז בכל הכוח שלנו בבית הזה. אנחנו נתפוס את השולחנות ונתפוס את כל מה שאנחנו יכולים לתפוס. יהיה להם קשה מאוד להוציא אותנו מהבית הזה. אנחנו לא נכה חיילים, אנחנו לא יודעים להכות, אנחנו לא מחונכים על מכות, אנחנו לא מרימים יד. התהליך שלנו הוא תהליך של בניין, הוא תהליך של גאולה. בדרך יש קשיים, קשיים מתמודדים, אבל אופטימיות ודאי וודאי שיש. Cette habitation reste un site particulier de Hebron. Pour beaucoup de juifs, il représente le symbole de la construction sur la terre d'Israël. Sur place, les habitants affirment mener une vie normale et sans crainte. Ruth Izmi, qui fait partie des résidents de la maison, nous fait part de son expérience et de ses attentes de l'avenir. אנחנו גרים כאן בעצם מאז הכניסה לבית, לפני 1 שנה ו8 חודשים. נכנסו לכאן 14 משפחות. זה היה לילה קר מאוד, ראש חודש ניסן. נכנסנו בעצם בלי לדעת למה אנחנו נכנסים. לא היה כאן לא חשמל, לא מים, לא חלונות, לא דלתות. זה בית שנרכש, נקנה בכסף מלא, כמו מערת המכפלה, ב$1,000,000, על ידי בן אדם פרטי. הבית נרכש בצורה חוקית ב100%. בית המשפט הכריז באחד הדיונים שהקנייה כשרה למהדרין. ועכשיו הבעיות שעושים לנו זה פוליטי. מבחינת פרקטי כל יום, איך זה לגור פה? יש חשמל, בזק, מים, מה? החשמל מהעירייה של הערבים, כן, העירייה שבחברון, התחברנו לחשמל. אתה משלמים את החשמל? אנחנו משלמים את החשמל. וכשיש עומס, אז אנחנו מדליקים גנרטור. הגנרטור הוא שלנו, פשוט החשמל מהערבים הוא ממש חלש. אם אני מדליקה מכונת כביסה, אז אני לא יכולה להדליק תנור. או אני רוצה להדליק טוסטר, אני צריכה לצעוק, אפשר להדליק טוסטר, כן, כי הכל קופץ. מה עם הילדים יום יום, איפה הם משחקים, איפה הם הולכים? הם יכולים לצאת חופשי מפה? הילדים שלנו, ברוך השם, הילדים שלי, רובם נולדו בחברון. הילדים כאן נולדו בארץ ישראל, הם צברים, הם גדלים כאן כעם חופשי בארצנו. יש לנו את התקווה
בתקווה אנחנו שרים להיות עם חופשי בארצנו, וככה הילדים שלנו גדלים פה, מסתובבים, לא פוחדים, שמחים, והם חיים בארץ ישראל כיהודים גאים, הם לא פוחדים מאף אחד. אמרתי שהחבר כנסת ניסים זאב הגיע לכאן ויש לו משחק של כן, ש"ס. הוא גם גר פה. הוא גר פה? הוא גר פה, כן. מה זה עושה לכם כשיש... זה מאוד מחזק אותנו, מאוד מאוד מחזק אותנו, כי אנחנו עכשיו, ביום יום, אנחנו חיים כאן רגיל, אבל אנחנו עכשיו מתכוננים למאבק שאנחנו מקווים שלא יהיה, ואנחנו צריכים את כל התמיכה, אם זה באנשים ואם זה במישור הפוליטי, אם זה במישור המשפטי. אם אנחנו נצטרך לוותר על חברון, אנחנו ויתרנו על כל ארץ ישראל. אני מצפה שיצטרפו למאבק בכל אופן. Quelques heures après notre visite à Hebron, des milliers d'Israéliens ont pris part à un Shabbat particulier où ils ont pu entre autres rappeler leur attachement à ce lieu saint du judaïsme. Les habitants de la Maison de la Paix, eux, restent optimistes et tentent de faire valoir leurs droits sur cet immeuble. Ils restent cependant conscients qu'une éventuelle évacuation les guette et risque de se faire violente. En effet, les autorités israéliennes affirment que la loi devra être respectée à tout prix.